חברות וחברי הכנסת, נציגות ונציגים של ארגוני הנשים וכל אלה שנאבקות למען זכויות ושילוב הנשים בכל תחומי החיים. שילוב נשים, אני גם בנימה אישית, שוב, השתתפתי בסרטון שעשיתם בכנסת 1325 לפני כמה חודשים. אז שילוב נשים במוקדי קבלת החלטות בענייני שלום וביטחון ברוח החלטה 1325, כפי שנכתבה במקור, הוא דבר נכון, הוא דבר חשוב, כי עקרונית צריכים לשלב נשים בכל תחומי המרחב הציבורי. אולם אסור שעניין מעמדן וכוחן של נשים ינוצל למען אותה מערכת פטריארכלית ואלימה שהגברים שולטים בה. ושהדרת נשים ממוקדי ההשפעה וממעורבות בתהליכי קבלת החלטות היא לחם חוקה. אני מאמינה שאסור ששילוב נשים יהפוך לעניין נטול ערכים, ערכי שוויון, דמוקרטיה וזכויות אדם. צריכים לשלב נשים קודם כל בגלל שזה הזכות שלהן. אולם לא פחות חשוב, בכדי להטמיע ערכים פמיניסטיים בתהליך קבלת ההחלטות, השילוב לא צריך להיות רק על פי שיוך ביולוגי, הוא חייב להיות שילוב ערכי. אני חושבת שאסור שנשים יסתירו ויתמכו בעוולות ובדיכוי ובכיבוש. אסור במציאות של כיבוש להסתפק במונח הניטרלי סכסוך, שמתעלם מהיות נשים באזורנו קורבן הן למלחמות והן לכיבוש. שילוב נשים במוקדי השפעה פוליטיים, שיחות ופתרון סכסוכים התגבש כערך, בהנחה ששילוב קורבן מעצם היותו קורבן יוביל לחתירה ולצדק. אני מבינה שאתה מדבר, אתה מדבר בשם עצמך, או שאתה אני, עושה לנו פה עכשיו... אני מדבר בשם, ויש לי הזכות והכבוד להעביר את הדברים, שאם הייתה חברת הכנסת חנין זובי נמצאת כאן, אנחנו חושבים שגברים התחילו לדבר בלשון נשים. הייתה אומרת אותם, תנו לי את הזכות להמשיך לקרוא את זה. תהיה לה עוד הזדמנות, אתה יודע שנבצר ממנה להשתתף פה, בגלל התנהגות לא הולמת שלה בבניין. אני מדבר על העניין... תחליט הוועדת האתיקה של הכנסת. אני עכשיו משתמש בכלים פרלמנטריים, חוקיים לגמרי, קשירים לגמרי. אני רוצה להביע את... אני מבינה מה שאתה עושה, רק מה שבעצם אתה עושה, אתה רק מחליש את מה שאמרת. כי אם אמרת שגברים לא שותפים לשיח, אז במקום שתבוא ותגיד מה אתה חושב, אתה בא ולא אומר את מה שאתה... אני אמרתי במשפטים הראשונים, ואני אסיים גם במשפטים שלי, וכפי שאמרת, אני ידיד הוועדה, לא סתם, כי אני גם השתתפתי בעבר... בדברים הקשורים לאלימות נגד נשים ולנושאים נשיים גרידה, גם בהיותי בעבר מנכ״ל של עמותה הכי גדולה בארץ, עמדתי על זכות נשים ועל שוויון מגדרי, על ניסיון של ג'נדר, אולי הראשון שהכניס ג'נדר מיינסטרימינג לתוך ארגונים הייתי אני. אוקיי. אבל אמרת לנו שתדבר בלשון נשים, ואמרת לנו שלא ניכנע לתרגילים של הפטריארכליות הגבריות. אז הנה, אתה מנצל את הבמה, תסיים אדוני, תתנו לי לסיים, ואז תיקחו את רשות דיבור, תגידו מה הביקורת שלכם על מה שעשיתי. אדוני, רשות הדיבור שלך, בבקשה. אנחנו עוד, חלק מהעמותות הערביות הסתייגו והחרימו את הדיונים בישראל סביב ההחלטה. בגלל התעלמות הדיונים מהכיבוש ועיסוקם רק בסכסוך. באופן ניטרלי, בתוך תפיסת עולם, לפי הנשים שמעודדות כיבוש, את רוצה, גברתי, תני לי להמשיך, מה זה? תני לו לסיים את הדברים, אנחנו נחזור. אנחנו עוד רחוקים. דיון צריך להסתיים עוד 40 דקות. נשים שמעודדות כיבוש אינן יכולות להיות חלק ממאבק פמיניסטי. אנחנו עוד רחוקים משם, אם דווקא נשים שפועלות נגד אלימות ובעד שוויון וזכויות אדם של נשים, ובכלל מודרות, ממוקדי קבלת ההחלטות בשל עמדות פוליטיות הופכות להיות קורבן להסתה, ביזוי ואלימות, ונעשה שימוש בבירוקרטיה פרלמנטרית על מנת להשתיקן, במקום שערכי הדמוקרטיה יגברו על האג'נדות השונות. כן, יש אבסורד בדרישה לייצוג שווה לנשים בשם החלטה 1325, באותו עת לתמוך בהרחקת חברת כנסת שנאבקת נגד האלימות נגד נשים. הרי ההחלטה 1325 מדברת על הגנה על נשים מפני אלימות ורצח. מניעת פעילות מחברת פרלמנט על רקע שונות פוליטית הוא בעצמו הפרה ברורה של ההחלטה של האום הקוראת לייצוג שווה ופלורליסטי.
אני כועסת על פוליטיקאים גברים המסיתים נגדי וקוראים להרחקתי מפעילותי הפרלמנטרית. אך פוליטיקאיות, נשים, המסיתות נגדי, ראויות בעיניי במיוחד לגנאי בגלל הצביעות שבמעשיהן, קוראות לזכויות נשים או לשילוב נשים מצד אחד, ולא בוחלות לפגוע ולהדיר את חברת הכנסת הערבייה היחידה, כלומר נציגת הנשים הערביות היחידה בכנסת ישראל. אנו בבלד מיישמים ייצוג נשים הלכה למעשה. חוסר נאמנות למה? חוסר נאמנות למדינת ישראל. אם היא חסרת נאמנות, היועץ המשפטי לממשלה, יהוד, זה ביטוי, זה ביטוי גברי, שופיניסטי מה שאת אומרת. את יושבת ראש ועדת שוויון נשים ושוויון מגדרי, משתמשת בלקסיקון הזה בחייך. למה לא שמעתי את הקול שלה כשליברמן אומר על חנין זועבי שצריכה ללכת לעזה לחיות עם החמאס בגלל הליבוש שלה? איך לא שמענו את הקול שלך, עליזה? עליזה, יש לך תפקיד ציבורי במדרגה ראשונה להגן על נשים בפוליטיקה. אבל גם לגבולות השיח ולמרחב הציבורי יש גבולות. גם לא יש גבולות, ומי שהחליט על זה זה ועדת האתיקה. תתווכחי איתה. אם יש משהו פלילי, יועץ המשפטי היה מגיש נגדה משהו, אמר שאין שום דבר פלילי. את יכולה להתווכח איתה גם כאן, גם במליאה, אבל להדיר אותה שישה חודשים. זה רק בגלל שהיא אישה, לפני שהיא ערבייה. רק בגלל שהיא אישה. קודם כל, עשית אקט פמיניסטי חתרני, באת לכאן כגבר ודיברת בשמה של אישה, והקראת את הדברים של אישה, וזה כבר אנחנו מקבלות אותך, וכבר המדיום הוא המסר. כן, כמו שאנחנו אומרות, וזה כבר אקט פמיניסטי. וגם הדברים שאמרת, אני לא חושבת שאנחנו יכולות להתעלם מהם. אנחנו לא יכולים להתעלם שבצד אחד של השולחן אנחנו ננהל דיון על נשים במוקדי קבלת החלטות ועל כמה זה חשוב, ומצד שני נתעלם מהמהות של זה. נתעלם מהמשמעות של זה, שוב, דווקא בסכסוך, ונתעלם גם מהגורמים הפוליטיים שהביאו להחלטה הזו. מחר אנחנו נקיים דיון במליאה ונצביע על ההחלטה של ועדת האתיקה להרחיק את חנין זועבי בעונש חסר תקדים, שמעולם אף גבר לא קיבל אותו, על התבטאויות מהצד השני של המפה הפוליטית שהיו בחלק מהמקרים חמורות בהרבה. מעניין שעליהן את לא אומרת שהן חסרות תקדים. מעניין שעליהן את לא אומרת שהן חסרות תקדים בכנסת ישראל. לא, על ההתבטאויות, לא על העונש, על ההתבטאויות. זה בדיוק מה שכרגע אמרתי. אני אומרת שהעונש החמור ביותר בתקנון מעולם לא הוטל על גבר, כולל על גברים שאמרו התבטאויות פוליטיות חמורות בהרבה, ותלכי סיעת בלד בטובה הכינה לנו את החומר, ולכן אני קראתי אותו אתמול, אז אני אומרת לך את זה באחריות, ואי אפשר להתעלם מההקשר המגדרי של זה, ואי אפשר להתעלם מהקישור בין ההקשר המגדרי, הלאומי והפוליטי של הסוגיה כולה, בהקשר שאנחנו חיים כאן במזרח התיכון. תודה.